מי הוא באמת 1x1x1? האם הוא באמת האקר? כדאי לנו לפחד? והכי חשוב, האם הוא חזר? אז מה קורה חברים? כאן שריק טריק, והיום אני אספר לכם את האמת האמיתית על 1x1x1. כדי להבין את הסיפור האמיתי שלו, אנחנו צריכים לחזור להתחלה. בואו נתחיל מההתחלה ונכיר כמה דמויות שיהיו לנו מאוד חשובות בסיפור. בילדרמן, אחד היוצרים של רובלוקס, ומי שעצר את ההאקר גסט 666. גסט 666. האקר שהיה בסגנון משתמש של גסט, שזה סגנון שחקנים שהיה פעם ברובלוקס. סגנון משתמשים שהיה פעם ברובלוקס. והוא פרץ לכל מי שהתבריין והתנהג כמו בריון על שחקני גסט. 1x1x1, ההאקר שלשמו התכנסנו היום. והאחרון, שדלצקי, שהוא אדמין של רובלוקס, שיצר את המשתמש שנקרא 1x1x1. עכשיו, אחרי שהכרנו את הדמויות הכי חשובות בסיפור, בואו ונתחיל בסיפור על 1x1x1. 1x1x1 הוא משתמש ניסיוני שנוצר על ידי שדלצקי. משתמש שרובלוקס יצרו, כלומר על המשתמש הזה היה כוחות אדמין. 1x1x1 בהתחלה לא היה אדם אמיתי, אלא היה רק משתמש נוסף של יוצרי רובלוקס, משתמש לניסיון. תתייחסו לזה כמו שלהרבה שחקנים יש את המשתמש הראשי ואלט. אז 1x1x1 היה משתמש האלט של רובלוקס, רק שהם השתמשו בו כדי לנסות כל מיני דברים. היה מישהו ששמע על זה וניצל את המידע. רוב התיאוריות אומרות שלאדם שפרץ למשתמש הניסיוני 1x1x1 קוראים אקסין. האדם שפרץ למשתמש 1x1x1 ניצל את כוחות האדמין, ובעזרת האדמין הוא פרץ לרובלוקס. עכשיו, בואו נחזור קצת אחורה בזמן, לתקופה של 3 שנים לפני שהגיע 1x1x1. עכשיו, קצת לפני, או יותר נכון 3 שנים לפני הסיפור של 1x1x1, היה ברובלוקס האקר אחר שהטיל אימה על השחקנים. לאותו האקר קראו גסט 666. גסט 666 היה שחקן רובלוקס עם משתמש בסגנון גסט, שזה סגנון משתמשים שהיה פעם מאוד פופולרי ברובלוקס. גסט 666 אהב לשחק במשחק מסוים. אני לא זוכר את השם של המשחק, אבל זה היה משחק מאוד פופולרי באותה התקופה. יום אחד הוא נכנס לשחק במשחק האהוב עליו, כמו כל יום לפני. אבל פתאום הגיע מישהו שהתנהג עליו כמו בריון. איים עליו והציק לו. גסט 666 כעס על זה מאוד. וזה היה הרגע שהוא החליט שהוא הולך לפרוץ לכל מי שהתנהג כמו בריון למשתמשי הגסט.
וככה היה. גסט 666 פרץ לכל מי שהתנהג כמו בריון לגסטים. יום אחד מיוצרי רובלוקס, הלו הוא בילדרמן, שם לב לגסט 666 ועצר אותו. נתן לו בן מרובלוקס. וגסט 666 נעלם. או שאולי לא. נחזור לזה בסוף. בינתיים בואו נמשיך לדבר על 1x1x1. לאחר סיפורו של גסט 666 חשבו שהאקרים וסיפורים מוזרים נגמרו ברובלוקס. אבל אז מלא סיפורים מוזרים התחילו לקרות ברובלוקס. סיפורים כמו 1x1x1 הגיעו בלי סוף. סיפורים על מלא האקרים כמו קול קיד ועוד מלא האקרים אחרים. המשתמש הניסיוני של רובלוקס נפרץ על ידי אדם לא ידוע. לפי תיאוריות אחרות, מי שפרץ למשתמש הניסיוני 1x1x1 הוא אקסין, אקס, שכבר דיברנו עליו מקודם. אבל שום דבר לא בטוח. אוקיי, אז אנחנו כבר יודעים כמה דברים על 1x1x1. כרגע אנחנו יודעים את הסיפור ואת כל מה שידוע כבר לכולם. אנחנו יודעים ש1x1x1 הוא האקר אמיתי. ואנחנו יודעים שחלק גדול מהסיפור שלו. אבל זוכרים את שדלצקי, האדם שיצר את המשתמש הניסיוני 1x1x1? פעם אחת הוא טען שכל הסיפור של 1x1x1 הייתה מתיחה. שזה לא באמת אמיתי והן האקר ברובלוקס. אבל אולי הוא פשוט פחד שיורידו לו את האדמין כי הוא לא רצה להפחיד שחקנים. אני מניח ששדלצקי פשוט לא רצה להפחיד שחקנים כי הוא ידע שאם הוא יפחיד שחקנים יורידו לו את האדמין. אז הוא שיקר ש1x1x1 לא אמיתי כדי ששחקני רובלוקס לא יפחדו ממנו ולא יפחדו מרובלוקס. כמה שנים אחר כך שחקנים התחילו לשים לב שבמשחקים שונים הופיעה הודעה בצ'אט. בהודעה היה כתוב 1x1x1 נכנס למשחק. אז כן, הוא חזר. אבל אחר כך, ברגע ששמו לב, נתנו לו בן מרובלוקס. בפעם השנייה. ואז אחרי תקופה הוא שוב חזר. אבל שוב נתנו לו בן. אבל אז כמה שנים אחר כך, שזה היום, בשנת 2025. למרות שהסרטון הזה כנראה יעלה ב-2026, ואני מאמין שהוא עדיין יהיה פה ב-2026. השנה הוא חזר שוב, אבל הפעם, ביחד איתו, בזמן שהוא חזר, מלא האקרים אחרים, עוד האקרים מוכרים מאוד ברובלוקס, התחילו לחזור. אבל גסט 666 לא חזר ביחד איתם, שזה היה מוזר, כי ציפיתי שאם כבר, לפי מה שאני חושב, 1x1x1 הוא זה שהוריד את הבן לשאר האקרים. אז זה מוזר שהוא לא הוריד את הבן.
לאחד ההאקרים הטובים ביותר שהיו אי פעם ברובלוקס. גסט 666. וזה מוביל אותנו לתיאוריה שלי. התיאוריה L1 X1 X1. נחזור לתיאוריה שלנו. הרי שחקרתי ובדקתי את כל התקופות ש1x1x1 היה בהם ואת התקופות שגסט 666 היה, אני הגעתי למסקנה. מה אם גסט 666 שמע על המשתמש הניסיוני שרובלוקס יצרו? המשתמש שנקרא 1x1x1. מה אם גסט 666 חטף בן מרובלוקס ושמע על המשתמש הניסיוני 1x1x1, ואז גסט 666 החליט לפרוץ למשתמש 1x1x1 והשתמש בכוחות האדמין של המשתמש כדי לפרוץ לרובלוקס? מה אם הוא החליט לנקום ברובלוקס על זה שהם נתנו לו בן כשהוא רק ניסה לפרוץ לבריונים? מה אם גסט 666 הוא בעצם 1x1x1? אז כן חברים, זה היה סרטון להיום. אם אהבתם את הסרטון הזה, אני אשמח אם תפרגנו לי בלייק וסאב, כי עבדתי על הסרטון הזה קשה מאוד. כמה פרטים קטנים שרציתי לחדד. אני מניח שחלקכם ראיתם בזמן האחרון בלייבים של דה כהן את כל הסיפור שהוא אמר אני לא מפחד מ1x1x1, ושאחד הספקים שלו אמר לו שגסט 666 הוא בכלל האקר טוב. אז אם אתם תחפשו ביוטיוב גסט 666, אתם לא תמצאו שום מידע על זה שהוא אדם טוב. אולי הוא ניסה לעצור בריונים, אבל הוא ממש לא היה אדם טוב. הוא ממש לא עצר את 1x1x1, כי לפי התיאוריה שלי, הוא בכלל 1x1x1. אז כן חבר'ה, אם תרצו עוד סרטונים בסגנון הזה, תכתבו לי בתגובות. זה הסיפור של 1x1x1. יאללה, ביי.